שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית לעשירי באוגוסט 2016, יום של ירח בעקרב, משולש לנפטון, הרבה אינטנסיביות רגשית יש בימים האלה. זוויות יפות לדרקונים, בסך הכל יכול להיות משהו מאוד חיובי ומאוד עוצמתי, ומשושל למרקורי ופלוטו. כל הדברים האלה הם אספקטים חיוביים, אספקטים נעימים שיכולים לעשות את היום הזה, יום שיכול להיות עוצמתי מבחינה חיובית. אולם אני רוצה להזכיר לכם שכאשר יש אספקטים רבים בשמיים, במיוחד שהם כאלה עוצמתיים, אנחנו יכולים להרגיש כאילו יש הרבה התרחשות. זה לא יום שלב, רגוע, מינורי, זה יום שיכול להיות אינטנסיבי מבחינה רגשית. זה יום שתקשורת אמיתית, כנה, מאוד מאוד חשובה בו. וזה יום שיכול להיות פחות נוח מבחינת היחסים בין גברים ונשים, בין זכרי ונקבי בחיים שלנו, בין האגו והעשייה שלנו לבין הרגשות הפנימיים שלנו והאינטואיציה שלנו. שני העולמות האלה בעצם יכולים לחיות פחות בשלום היום ואנחנו נקראים לגשר בין שניהם ולפעול עם שניהם. מרקורי במשולש לפלוטו עוד פעם נותן לנו אינדיקציה על זה ש... תקשורת בין אישית יכולה להיות עמוקה ועוצמתית, ושחשוב גם שנדע את הכוח של המילים שלנו בזמן הזה. ומרס, בדרך לפגישה עם שבתאי, כבר דיברנו על זה בימים האחרונים, זה זמן שאנחנו יכולים קצת לחוות תסכול, או שדברים עוד פעם נתקעים, עוד פעם לא זזים, ושיש הרבה עבודה למרות שאין הרבה תפוקה. הדבר הזה ישתחרר אחרי סוף החודש. להיות אה, רציונליים, להיות פרקטיים. משמעת עצמית מאוד חשובה בימים האלה, לראות את הדברים בעיניים מציאותיות, גם אנשים אחרים בחיים שלנו, גם פרויקטים שאנחנו נכנסים ועסוקים בהם, ולא לצפות ליותר מדי. צעדים קטנים קדימה. תודה שהקשבתם, שיהיה לנו יום מצוין כאן בועז פיילר, להתראות.